שבוע טוב לכם. גושת העיתונות מארחת השבוע את היועץ המשפטי לממשלה, אליקים רובינשטיין, בעיתוי שלא יכול להיות טוב ממנו. ישראל עסוקה בסוף השבוע הזה בשתי פרשות גדולות. נתניהו המדי והפשיטה המתוקשרת על מעונו של ראש הממשלה, אומרים לנו שהיועץ המשפטי כועס מאוד על המשטרה ועל ההדלפות, ופרשת נמרודי פרידן, שגם אחרי עשרות אלפי המילים שנאמרו בה מאז הוסר צו איסור הפרסום, וגם לפניו, ספק אם הבהירו על מה בדיוק מדובר. והפרשות האלה מצטרפות לשורה של נושאים על שולחנו של היועץ המשפטי, משאלות על ההסתה ועד יחסיו המתוחים לעתים עם הלקוח המרכזי שלו, ראש הממשלה ברק. ולכן המטרות שלנו הן לברר בעניין הפרשות החמות עד כמה היועץ אכן מעורב, וגם לנסות ולשמוע איזה ציון הוא נותן לחקירות המשטרה, גם במקרים האחרונים וגם בחקירות הנוספות. ולמה סירב לחזור למסע ומתן המדיני? האיש שהיה בקמפ דיוויד, מזכיר ממשלה ובמרכז המסע ומתן עם ירדן, סירב לאחרונה לעמוד בראש המסע ומתן עם הפלסטינים. איתי, ישראל סגל, דנה וייס, שלום, שבוע טוב. שלום. יש לנו לקוח קשה, שלא אומר שהוא מדבר בקצרה על כל נושא, אבל קשה להוציא ממנו כותרת. אנחנו נשתדל לשאול דברים כלליים לפעמים, כדי להוציא את העניינים הספציפיים. הרעיון עם היועץ, מיד. שלום, שבוע טוב. שבוע טוב, שבוע טוב. אנחנו שמחים שהצטרפת אלינו, גם כשהעיתוי מכתיב לעתים חלק מהשאלות, אבל אנחנו לא נוותר לך גם בנושאים שמעבר לפרשות שמעסיקות בסוף השבוע. לפני הכל, אנחנו נשמע את עדכון חדשות השבת. ערד ניר. כן, באותן פרשות שמעסיקות אותנו בסוף השבוע הזה. אם כן, השר לביטחון פנים, המפכ"ל וראש אגף החקירות במשטרה פנו למחלקה לחקירת שוטרים בבקשה לבדוק אם היו הדלפות בחקירת בני הזוג נתניהו ומי אחראי להן. גורם נוסף שמעורב בפרשת החשדות נגד המוציא לאור של העיתון מעריב, החל בימים האחרונים לשתף פעולה עם המשטרה. החשוד העיקרי, עופר נמרודי, עדיין לא זומן לחקירה בפרשה. נמרודי חשוד בקשירת קשר לביצוע רצח ובשיבוש הליכי משפט. פרקליטו של עופר נמרודי מכחיש בתוקף את כל החשדות נגדו וטוען שמדובר בניסיון סחיטה מצידו של החוקר הפרטי לשעבר רפי פרידן. יעקב קנטור, שרצח את אשתו ואת בנו לפני כחצי שנה, התאבד לפנות בוקר בכלא הדרים שבשרון. שירות בתי הסוהר חוקר את הפרשה הזאת. בבית לחם הפגינו הבוקר כמה עשרות פלסטינים. הם דרשו לשחרר אסירים ביטחוניים. הם זרקו אבנים ובקבוקים ריקים על מאחז של צה"ל סמוך לקבר רחל. לא היו נפגעים בעניין הזה. בחברון הפגינו תושבים נגד הרשות המקומית במחאה לאסון במפעל למציתים שבו נשרפו למוות 15 עובדות. ראש הרשות הפלסטינית יאסר ערפאת ביקר היום בעיר והביע את תנחומיו למשפחות. גם במזג האוויר יש מעט חדשות, צפוי מחר כנראה גשם. אלה החדשות. תודה, בהחלט גשם ברכה, נראה הכל בשמונה, תודה. וגם אנחנו ננסה להשיג כותרת אחת, קודם כל... היועץ המשפטי לממשלה, בפרשת נתניהו, נצא לברר ולבדוק עניין עקרוני. האם אתה נדרשת לאשר את אותה פשיטה על מעונו של ראש הממשלה, המחסן ועוד מקום אחד, המשרד של ראש הממשלה לשעבר? לפני שאני אשיב, אני מוכרח לומר מילה על הערב הזה. זה מוצאי שבת. אני חושב שגם אז היה פרשת לך לך של רצח ראש הממשלה. וכל שנה במועד הזה, ועבדתי שנים רבות עם יצחק רבין בגלגולים אחרים, יש לי מין פרפורים, מין תחושה כבדה, כבדה כישראלי, כבדה גם בתפקידי, ובאמת, דווקא בגלל שזה המועד ואלה השעות, אני הייתי רוצה לקרוא לכל מי שיכול, וזה עשיתי גם מכתב לחברי הכנסת בראשית כהונתה, שבו הזכרתי את הרצח של ראש הממשלה עליו השלום, לזכור שלא להרים יד ולא לדבר דברים, שסופם שמרימים יד, ולא לומר דברים שמישהו יכול לפרש אותם כשהרמת יד תהיה התוצאה שלהם. פשוט לא. אנחנו... אני מבטיח שגם נחזור לנושא הזה. בבקשה. ובשאלה שאלת, אני לא נדרשתי מראש לאשר את העניין הזה, אני שמעתי על זה ב... אז איך הרגשת כשראית את התמונות בטלוויזיה, ראית את הפשיטה הזאת כמו כל אחד במדינת ישראל? טוב, אני רוצה לומר על העניין הזה של חקירות אישי ציבור. יש בעיה קשה שעוד לא הצלחנו להגיע לאיזון נכון בה. אני אומר לא הצלחנו, זה בעיקר המשטרה.
יש לי דיאלוג מתמיד עם המפכ"ל ועם ראש אגף החקירות, שאני מבין שגם יהיה כאן הערב בתוכנית אחרת, בשאלה הזאת. מצד אחד, יש כל מיני גורמים שמדברים, נחקרים, והתקשורת פועלת, ולפעמים אולי גם מאנשי, אנשים מהפרקליטות, בכל מיני חקירות ודברים מסוג הזה. אבל בגדול יש תחושה בעייתית ולא פשוטה בנושא של חקירות אישי ציבור והאיזון הנכון שעוד לא מצאנו. אמרת ב-98, לפני שנה בדיוק, שמדובר באישי ציבור, אתה תרצה לראות עד כמה אפשר לעשות בדיקה ציבורית לפני שעושים חקירה דרמטית. ציטוט של דברים שלך, האם במקרה הזה של פרשת נתניהו נעשה? במקרה הזה לא נעשה. אומרים לי ששקלו וכולי מי שהחליט וכפי שהחליט, ונועצו באנשי פרקליטות וכדומה במחוז, אבל אני אומר דבר אחד. שמענו הרגע בחדשות, וגם אמר לי ראש אגף החקירות שהם עצמם פנו למחלקה לחקירות שוטרים שהיא במשרד המשפטים כדי לבדוק. אני מאוד שמח על זה, כי בסיבוב הראשון של חקירת עמדי, מר נתניהו ורעייתו ומר עמדי, אני פניתי גם אל המפכ"ל וגם אל ראש אגף החקירות, והיו לנו שיחות די ככה קשות, מעמיקות נאמר בנושא הזה, וכתוצאה בא אחרי זמן מה מכתב מפורט, כי ביקשתי שיהיה פירוט של כל מה שנעשה ולא נעשה, מכתב מפורט שהסביר שזה לא ביסודו. אבל העובדה שהאזרח בנימין נתניהו, כשמזמנים אותו לחקירה במשטרה, והוא אומר לו, אני לא מגיע. היום אני לא מגיע לחקירה. זה נראה לך נאות. כראש וראשון, נדמה לי, זאת ההגדרה של בית המשפט העליון לאכיפת החוק בישראל. תראה, גם זה לא צריך להיות, אבל אני רוצה לומר